שר ביטחון שאלה מה שאני אקח מהרעיון הזה זה שאזרחים צריכים לסתות גם כיף, זה מה שיעזור לך להיות חבר. המצאתי סיסמה, שהסתמכתי שר ביטחון על דבריך, אתה אמרת להבין שזה מאבק ארוך, ואני הוספתי להצטייד במערות. שר הביטחון משה, אבל בפעם הבאה תתראה חושה דקל כאן, זה שאתה חבר. אירית, זה בגלל שראית בטוויטר שהראו תמונה עם שלישה נוסעת באוטובוס עם האורך? או שסתם זה רעיון יצירתי שלך? אני פייסבוקאית, צפיתי בתמונה הזאת, אני מעריצה את התמונה הזאת, התמונה הזאת שבאמת הייתה ויראלית, אישה שנראית חרדית באוטובוס שירושלמי, שמערוך מבצבט מעתיק שלה. אני חושבת שאני יכולה להעיר פה שאחד הדברים שהרשימו אותי בגל הזה, ואני לא רוצה לרגע לייצר את הרושם שהנה אני נסתרת, כי אני כן, ואני הולכת דרוכה וקרבית. כמובן. אבל יש משהו בירושלים, באמת הרבה פעמים זה היה כוחות הביטחון שעצרו את המחבלים, אבל ברעננה, באפול, קודם כל יש אזרחים עירניים שמסתערים, יש פה איזה מין משהו אנטי-שטטלי כזה, את עוד צעירה ואת לא מכירה את ההיסטוריה הדפרסיבית שלנו בגולה, אני כמובן נולדתי בבקתת מטה לינפול, כן. באזור שצ'צ'ין, והיו לנו שתי עזים בבית, ואז באמת, כאילו... איך באמת הייתה מלחמת קרים? מה? קר? קר. והיה הפחד הזה שאת פשוט צריכה לקוות שלא יבואו טרומצ'יקים לעשות בך שמות פה, אנשים, יש איזה מין משהו שאני צפיתי בחלק מהסרטונים האלה שאני אדבר על אחר כך, אתה רואה אנשים שקודם כל יש מחבל הראשון ששם לי, פשוט מזנק לה. כאילו רק מחכים לזה. לא, זה לא מחכים לזה. יש לא בבית מוכן. שלי, בבית שלי אתה תבוא לדקור אותי ואת האחרים שלי עכשיו, מעבר לעניין של הקרביות, שזה כמובן הרבה אנשים שירתו בצבא וזה, יש פה איזה עניין של לא בבית שלי. לא בבית שלי, לא כאן. אני אוהבת את זה. שמעון ליברתי כותב, יאלונה לאורן חזן, אנקדוטה שלימית בליכוד שאני מקווה שתחלוף במהרה, אורן חזן בתגובה מה זה אנקדוטה. פשוט אתה הופך את התוכנית הזאת לבמה את הנקמות. גם אני רוצה כזאת תוכנית לנקום בכולם. כאילו לא מספיק קשה לשר הביטחון, הוא צריך לדבר עם אירית לינור. ובאומות המוסלמי בפריז ב-2005 כותב לנו חן, סרקוזי פיצע עוצר על פרוור של פריז, הם אפילו החיו חוקי מצב חירום, זאת אומרת שבמובן אולי בלונדון זה לא קרה, אבל בפריז כן. מעניין על איזה פרוור, בטח שהיה מאוכלס. כן, לא מדובר ברוב הלטיני כנראה. טוב, אנחנו אחרי החצי נדבר גם על, באמת על תופעת סרטוני הוואטסאפ, ווואי, זה נשמע כל כך זקן עכשיו. יש גם מוזיקה בתוכנית הזאת שרק מתפרים את הוואטסאפ. את בחרת שם, יד אחרי. אתם מאזינים לגלץ. 5,537,000 שקלים חולקו בשבוע החולף ברייסר. אז יאללה, תעלה על הסוס. עכשיו ברייסר, עונת המרוצים השטוחים, יותר מרוצים ויותר כסף על המסלולים. עכשיו בתחנות טוטו נבחרות, באתר ובסלולר. רייסר, בוחרים סוס מנצח ומרוויחים במקום. חייל משוחרר, עצור בצד. יש לך רישיון נהיגה? אדוני השוטר, אני הולך רגל, למה עצרת אותי? כדי לומר לך שאתה יכול לעשות רישיון בחספי הפיקדון. רישיון על חשבון הפיקדון? באמת? חיילים משוחררים, שימו לב, מהיום אפשר להשתמש בחספי הפיקדון למימון לימודי הנהיגה. פרטים באתר הקרן והיחידה, ועכשיו גם בפייסבוק. בהצלחה, נסיעה בטוחה באזרחות. האגודה למלחמה בסרטן. מתנדבת כמו שאר חבריי ב-70 סניפי האגודה ברחבי הארץ. בעבר, נחשפתי להסברה של האגודה להעלאת המודעות לסרטן העור. נבדקתי והובחנתי כחולה. כך ניצלו חיי. בעקבות החלמתי מסרטן ופטירת אחותי, החלטתי להתנדב לאגודה. הסניף בחולון משמש בית חם ומקיים פעילות ענפה של תמיכה ורווחה לטובת החולים המחלימים. האגודה למלחמה בסרטן, 1-800-599-995. השירות הלאומי אזרחי הוא בית לאלפי צעירים וצעירות שקיבלו פטור משירות צבאי או לא נקראו לגיוס, והם מתנדבים למען הקהילה במגוון תחומים, בדיוק כמוני. ובכן, הצטרפו אליי ולאלפי מתנדבי השירות הלאומי אזרחי, וגם אתם תעלו משירות משמעותי למען המדינה והחברה. שווה השירות הלאומי.